והעניין השני, לגבי עלילת הדם, אני חושב ששווה להרחיב במשהו. מי שיזם את עלילת הדם, לא היו אנשי כנסייה מקומיים, אלא היו השלטונות הרוסיים, ורונצב, שהיה המושל האזורי כאן, והוא עשה שני דברים. מצד אחד הוא רצה לעשות רוסיפיקציה, זאת אומרת, להילחם בתרבות הגרוזינית, באותם סופרים ומשוררים שדיברתי עליהם, כדי שתהיה כאן תרבות רוסית ולא לאומית מקומית, גיאורגית. והשני, את התסכולים להוציא על היהודים, והוא ניסה להפיץ את עלילת הדם. היא לא תפסה, האנשים לא האמינו בזה, הנאשמים זוכו. אז אם כבר מדברים על עלילת הדם, חשוב כאילו להציב את זה, אני חושב, בתוך הגבולות ההיסטוריים המדויקים. זהו. בשמחה.